את הסיור שלנו בטריאסטה, אנחנו נתחיל מהגבעה הצופה על פני העיר. היא גבעת יוסטינוס הקדוש, בה ישנם שרידים של הקולוניה הרומאית, אשר לאחר מכן הוקרה על ידי יוליוס קיסר בתור עיר רומאית. אנו צופים מהגבעה על פני העיר טריאסטה. על הגבעה שרידים של הפורום הרומאי ועוד שרידים נוספים של העיר. בהמשך נגיע לשרידים במלחמות איטליה שהיו על העיר. גן ציבורי בפירנצה, אחד הגנים המיוחד שבו לטעמי לפחות הוא העצים. העצים ליד כל עץ רשום השם שלו, בוסק 005C, יש לו מספר זיהוי. הנה העץ, כמעט הגעתי לסוף הגובה, העץ השני אני ארד, יש לו מספר סידורי, כנראה יש לו גם תולדות לכל אחד. כאן יש האיש על שמו, המוזיקאי שעל שמו הגן, הוונדליזם גם פה, הנה למטה. כן לראות בשלט את שפע אתרים שיש בטריאסטה. שימו לב, השלישי, טמפיו ישראליטיקו. כאן ממשל איטלקי. שימו לב איך נראה הדגל האיטלקי והדגל של הקהילה האירופאית. אני חושב שבמי מוסוליני, מי שהיה אחראי על דגל נקי כזה, תחנת הרכבת, תחנת הבנימים המרשימים בכל עיר איטלקית מהתקופה פשיסטית. לפני תחנת הרכבת כיכר רחבה ומסביר בנייני יפים. באמצע טריאסטה עובר נחל וסירות, אפילו יש לו שם, קנאל גרנדה, כמו בוונציה. זה חניון, סירות שבעלי העיר, מובילים ישר לכנסייה. הרחוב הזה נקרא ויה ג'קינו רוסיני. שם אותם, כל השם מעניין פה, קנאל גרנדה, כמו בוונציה. צריך לראות גם את טיפות הגשם שיורדות פה היום. קצת ימין יש פה בניין מרשים, שימו לב. פה כנראה עוד מהתקופה הפשיסטית. הגענו לכיכר המרכזית של טריאסטה. כיכר איטליה, או כיכר האיחוד האיטלקי. פה בניין ללוי טריאסטינו, זה חברת השייט הגדולה, שביצעה גם את כל תנועת האוניות לארץ ישראל. הבניין המרכזי זה בניין העירייה. הבניין מצד שמאל, תשימו לב על הקישוטים היפים, תכף נראה מה, נדמה לי שזה של הביטוח, הסיקורציוני ג'נרלי. איחוד איטליה, זאת הייתה אחד התפקידים החשובים של טריאסטה, כיוון מחצית תושביה אינם איטלקים. רואים את זה גם כשהולכים ברחוב, רואים את הפנים הסלאביות. סליחה, הבניין הזה נקרא
פלאצו דל גוברנו, זהו בניין הממשל. הסגנון הוא לא פשיסטי, הוא כנראה מהתקופה האוסטרו-הונגרית. הבניין של לויטריסטי, של הביטוח, הסיקולציוני ג'נרלי, נמצא יותר רחוק שם. טריאסטה עברה הרבה מלחמות. לא פלא שהפסלים, בעיקר איטליה, הם של חיילים של אילת המולדת. קובעי פלדה. למעלה לתורן יש ודאי את הדגלים בימי חג. סרט על טריאסטה בלי להביא בו את הבית מלון שלנו. בית מלון הזה נקרא סבוי שרתון. איכשהו השיגו עסקה, המחיר פה ללילה למיטה הוא 500 יורו. לפי רכתי לא שילמנו יותר מאשר 10% מהסכום הזה. אולי מעיד יותר על מצב התיירות בטריאסטה מאשר, אם תשימו לב אחורה, יש אונייה אחת שחונשנו. חוצות טריאסטה, רחוב ללא תנועה, פתוחה להולכי רגל, מלאה תנועה, ראוי לתנועה מודרנית. זווית נוספת, גם כאן רחוב ללא תנועה, שום מכוניות. אנחנו עולים פה, הגן, שני נערות צוחקות פה עם הגללים של החתול, אוספים אותם ואתם לחוק. דרני של מוסד בנקאי, שתי עקומות תחתונות נבנו תקופה אחת, עקומות מעליהן נבנו כבר בתקופה מוכרת יותר. בזאת יש מעין התאמה בשני עקומות, קצת מוזרה, אבל אפשר לראות קשר עם שתי עקומות. אותו רחוב שיוצא מכיכר העירייה, מעין לראות בפרצופים של האנשים, הם נראים פרצופים סלאבים, אבל כאמור, כאשר פותחים את הפה, הם מדברים איטלקית שוטפת. אולי עוד כמה דורות אפשר יהיה לראות את כולם איטלקים. בכל אופן, בטריאסטה אולי זו דוגמה טובה שהמחיצות בין מדינות באירופה כמעט נמחקו. בפירנצה עובדים אנשים ונשים מסלובניה הקרובה, הם אומרים שזה רבע שעה נסיעה, עוצרים רגע בגבול, מושיטים תעודה ועוברים. ובערב חוזרים, כמעט כמו שהיה פעם, מה שנקרא יהודה ושומרון. איזה נוף, אפשר ליהנות פה, לשבת. אנשים עושים בנחת, דאגות כנראה אין. שלווה אירופאית. אני לא יודע מי שאמר שאירופה בסכנה. בכל אופן, לפי מה שנראה פה, אין שום סכנה באירופה. אירופה נראית יפה, דאגות רבות אין להם. האנשים האלה, וגם לנוער הזה שמלקק בשמחה רבה גלידה. ערב בכיכר העיר, אחרי השקיעה, עדיין נעים דמויות, הלוך וחזור. הנוף האנושי, פיאצה, פיאצה איטלקית. לא יודע אם יש דבר כזה בארצנו הקדושה, אבל זה תופעה יוצאת מהכלל. כיכר פתוחה לעבר הים, רוח הים, לפנות ערב, לא רטוף, לא לח, נעים. שלום לך, טריאסטה, או שער ציון, כפי שכונתה על ידי יהודי מזרח אירופה, שראו מעבר לים את ארץ ישראל.